כשאתה יודע שהשם אוהב אותך, אז אתה חי באמונה אמיתית. השלבך רק רוצה, כל שנייה בשנייה, רק לתת ולהשפיע, לעזור, לתת לך עוד ועוד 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 ועוד. לתת לך להכיר אותו, לתת לך לדעת התורה, לתת לך תקד המידות, לתת לך להיות חיים שצנאה, אמונה שלמה. כל רגע השם רק רוצה לתת לך. השם רוצה לתת לך, אתה לא מביא כלים לקבל בהם. הכלים לקבל בהם זה המילים של התפילה. כשאדם עומד ואומר חוננו, מאיתך, חוכמה, בינה, בדעת, ומאמין באותו רגע, השם אוהב אותי ורוצה לתת לי. בנית הכלים, קבל מיד. לא בגלל שמגיע לי, כי זה השם. השם רוצה רק לתת. אם כל רגע תתפלל, כל רגע תקבל. כשאדם, החרשה הכי גדול בעולם, הוא אומר השם ברך, אני רוצה להתקרב אליך, בטח שהשם רוצה שיתקרב אליו. בין אם הוא בא לבקש דברים של העולם הזה, לא שהשם לא רוצה לתת, אבל הוא יודע שזה לא טוב בשבילו, אז הוא לא ייתן לו. אבל כשאדם בא לבקש מה שמכוננו מאיתך, הוא אומר לדעת, השיבנו, תן לי זיווג, אני צריך בשביל השלימות שלי זיווג. אתה רוצה לבוא לעולם תענוג כשאתה מבקש ממנו. כשאתה אומר, אני רוצה להתקרב אליך, תן לי להתקרב אליך, תן לי לדעת אותך. זה נקרא להכיר את השם.